ואחת כאן בסום למזל הרמי. בוקר טוב, קיין. את בדרך הכנסת, נכון? כן, כבר בכניסה לירושלים. דירה עוד אין, אבל דיון מיוחד בכנסת זכית שיעשו לכבודך. נכון. ספרי לנו איך זה קרה. אוקיי, אז כמו שאת יודעת, אני חד הורית, אמא לשישה ילדים. קמתי אוהל בקריית אונו במשך 3 שבועות. שאף אחד לא פנה אליי, לא דיבר איתי. 3 שבועות, ובמשך 3 שבועות האלה אנחנו לפחות פעם בשבוע מדברים איתך. 3 שבועות את באוהל, ברחוב לוי אשכול בקריית אונו, ובכל התקופה הזאת לא יואב גלנט ולא מישהו מהנשב, שר השיכון, אף אחד לא מדבר איתך. אף אחד. הגיע אליי לאוהל. ואגב נציין שאנחנו, מהתוכנית לפחות, באופן קבוע, בכל פעם שאנחנו מדברים איתך, לפני כן אנחנו פונים ללשכה של שר השיכון, גם שזה היה אורי אריאל וגם עכשיו אצל גלנט. נכון, והם לא מגיבים פשוט. הגיע אליי לאוהל איציק שמולי, החבר הכנסת, והוא קודם כל נורא הזדעזע, והוא אמר שלא מקובל ששישה ילדים יגורו ברחוב. הוא אמר, זה לא יכול להיות. הוא אמר שהוא ינסה לעזור ויראה איך. מה שהוא עשה זה הוא פנה לחברי כנסת וביקש להקים ועדה דחופה בעניין שלי. והתגייסו אילן גילון ואורלי לוי אבוקסיס, אבל את הוועדה עצמה איציק שמולי ארגן. ואני כאן מלווה עם שלמה מנור, מתוחרת אותו שהייתי. ואני הבנתי שיהיו נציגים מעמידה ויהיה משרד השיכון, ואני מקווה לצאת מפה עם איזה שהן בשורות, לצאת מפה עם איזושהי החלטה או משהו כזה. בואי תזכירי לנו כמה שנים את ממתינה. אני ממתינה מ-2007 אני ממתינה, וכרגע אנחנו מקום ראשון בתור. ואת מקום ראשון בתור. כן. ויש לך מושג למה בעצם את לא מצליחה להגיע לדירה? מה שאני הבנתי זה מה שאומרים, שאין דירות, שאין להם דירות להחלץ אותנו. אני הגעתי למצב שאני פניתי לעמידר ואמרתי, אני מוכנה כרגע לקבל כל דבר, התפשרתי על חדר, חדר. אני אמרתי, זה הרבה יותר טוב מלהיות ברחוב, את לא רוצה עכשיו כלום, תתנו לי מקום כרגע לשים את הראש, תנו לי חדר, לשים את הראש עם הילדים, שאני יודע שמפה אף אחד לא יכול לזרוק אותנו לרחוב. ואת יודעת מה? גם זה אין. גם זה אין. אמרו לי, גם אין. מה זה עושה לילדים? כמה דירות עברתם, נניח, בשנתיים האחרונות? בשנתיים האחרונות, 2 דירות. במשך 10 שנים האחרונות עברנו לא פחות מ-14 דירות. 14 דירות ב-10 שנים. 14 דירות. אני לא עומדת בסחירויות. אני רוצה להגיד שאני עובדת. אני עובדת במשרה מלאה. אני עובדת כל יום מ-8 עד 4. אני כל יום בעבודה. אני מכניסה מזכורת הביתה, אבל 6 ילדים וסחירות וחשבונות, אני לא עומדת בזה. קשה לי. אני באה ואני אומרת, אני במצוקה. אני מדגישה, אני במצוקה. אני צריכה עזרה. אני לא עוד בסחירויות. עוד מלפני שנזרקתי מהדירה, באתי, התרעתי, אמרתי, דיברתי. לפני שנזרקתי, אמרתי. לא התייחסו. ועד היום, הנה, את רואה, אני באה על 3 שבועות, חוץ מאיציק שמולי, אף אחד לא בא. לא היה נוכחות פה של אף אחד. רק איציק שמולי היחיד שהגיע אליי. טוב, אני אקריא את התגובה של משרד הבינוי שוב. משפחת הרמי הגישה בקשה ואושרה לקבלת דיור ציבורי. משפחת הרמי ממוקמת במקום הראשון לקבלת דירת 4 חדרים ביישוב קריית אונו. המשפחה נמצאת ברשימת המשפחות עבורה נרכוש משרדנו דירה מתוך תקבולי מחר הדירות בדיור הציבורי. ככל שבעת הרכישה תהיה במקום הראשון, הדירה הראשונה הנרכשת תיועד לה. משרדנו פועל כדי שהרכישה תתבצע מהר ככל הניתן. כל דירה שתיווסף למלאי לאחר רכישתה ולאחר בנייתה במסגרת פינוי בינוי תוצא לזכאים הממתינים לפי התור. על פי הנתונים שברשותנו, גברת הרמי חתומה על חוזה שכירות בתוקף עד חודש אוקטובר 2015, זכאית לקבל המשך סיוע מקסימלי בשכר דירה, לשכירת דירה בשוק החופשי לפי בחירתה, אבל בעל הבית הוציא אותך מהדירה ההיא. הם יודעים את זה במשרד הבינוי. הם יודעים, ואני אגיד לך משהו, אני עד עכשיו, עד חודש 12, הייתי מקבלת 1,750
שקל, שהייתי משלמת 4,000 שקל, כל המערת פה אצלי, זה מה שעכשיו אני הולכת להראות להם. אם אני הייתי משלמת 4,000 שקל, והייתי מקבלת 1,750, את יודעת איזה חובות עברתי תבעל הדירה קרן? את יודעת איזה חובות? את יודעת כמה כסף אני חייבת? לא שילמתי ארנונה מהיום שנכנסתי הביתה. אני חייבת לו ארנונה של שנתיים. זה לא רק שאני טובעת, אני אמשיך לצבוע. עכשיו גם הוא, ולא רק שאני יצאת עם העצמא ולוצאת מהדירה, הוא גם יצבע אותי. הוא יצבע אותי על הכסף שאני חייב גם, ועל הכסף, את מבינה, זה כמו כדור שלג, זה מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל, ואין אור בקצה המנהרה, אין אור. והם יודעים שאני ברחוב, הם יודעים. טוב, בואי נגיד שלום לדני גיגי, רכז הפורום לדיור ציבורי, שלום דני. שלום קרן, שלום מזל. אני עכשיו, הסיפור של מזל זה סיפור של אישי שאנחנו מלווים אותו תקופה ארוכה. אנחנו עכשיו ננסה לצאת ממנו לסיפור הרחב יותר, כי לכאורה יש בשורות טובות לזכאי הדיור הציבורי. ואני מנסה להבין האם אכן הכותרת אתמול שיוצאת ממשרד הבינוי, עד החגים יוכלסו כל הדירות הריקות בדיור הציבורי עד החגים, כן? יגמישו את הקריטריונים וכך הלאה, האם לזכאי הדיור הציבורי יש כאן על מה לשמוח? תראי קרן, אני אתחיל בזה שקודם כל אני אגיד שבאמת נראה שכן נושבות רוחות חדשות במשרד השיכון וגם במשרד האוצר. נראה שיש איזשהו סוג של הבנה שצריך לטפל בנושא, אבל בהחלט אנחנו מדברים על זמן שהוא מאוחר מדי, והרבה דברים קרו והרבה דירות כבר אין במאגר, הרבה דירות כבר הועברו, נמכרו חלקם לזכאים וחלקם לגורמים אחרים, ולכן כרגע אנחנו נמצאים באיזשהו מצב שלאנשים כמו מזל באמת אין דירה והם ממתינים שנים. משרד השיכון אכן הצהיר על זה שהוא הולך לאיזושהי תוכנית גדולה שכוללת גם עוד רכישת דירות, בעצם הקצאת 5% מכל תוכנית של מחיר למשתכן, שיפוץ הדירות מחדש, אכלוס הדירות שהן ריקות, ואפילו פינוי של דירות שנמצאות בידי עמותות שלא זכאיות לדיור ציבורי. אז בהחלט יש פה איזשהו רוחות טובות, אבל בצורה כרגע עדיין אין לנו בשביל מזל וגם לא בשביל אנשים אחרים שממתינים, מאחר וצריך פה פעולה דחופה. יש פה באמת צורך באיזושהי פעולה שהיא דחופה כרגע של רכישת אלפי דירות בשביל אותם אנשים שממתינים. וכרגע זה עדיין לצערי לא קורה. יש להערכתך למשרד הבינוי מסוגלות לפתור את זה בפרק זמן של כמה חודשים, כשהם מדברים על אכלוס כל הדירות הריקות בדיור ציבורי עד החגים, זה משהו שאפשר לעשות אותו? אפשר להתייחס ברצינות להבטחה הזאת? תראי, ממה שאנחנו יודעים, אתמול היה דיון בוועדה לביקורת המדינה, אנחנו נכחנו בדיון הזה וגם המון פעילים. ממה שאנחנו שמענו, יש שם כוונות רציניות באמת להחלט את הדירות הריקות האלה. באופן ברור אנחנו עוקבים אחרי ההחלטה הזאת, אנחנו גם עוקבים אחרי ההחלטה לפנות את כל העמותות שנמצאות בדירות שלא מגיעות להן. אנחנו עוקבים אחרי ההחלטות של משרד השיכון באמת לבוא עם איזושהי רפורמה מקיפה. אנחנו מקווים, אנחנו כמו מזל ממתינים ומקווים, ובאמת יש פה מצב חירום. משרד השיכון צריך להבין שכרגע הדבר שצריך לעשות אותו במהרה זה רכישת דירות ממש באופן מיידי, בלי לחכות, בלי לצפות. הסיפור הוא עכשיו לקנות דירות. זה מה שצריך לעשות כרגע, כדי שאנשים כמו מזל לא יהיו ברחוב. אוקיי. טוב, מזל, קודם כל, אני מקווה שתצא בשורה היום, למרות שאני מודה שאני בספק. גם אני מאוד מקווה לצאת מכאן עם איזושהי בשורה, עם איזשהו משהו, את יודעת, שידליק לי אור, שיגידו, שידברו, שיסבירו. אני ממש, את לא מבינה, ילדים ממש כבר נואשים. גם אני פונה אליהם מפה ואני מבקשת.